וזה שונא את ההוא, וההוא לא סובל את ההם. למה? אז חיפשנו משהו שיאחד, מכנה משותף שיחזיר את האהבה לעם, שיראה לנו כמה אנחנו מיוחדים. ואחרי הרבה חיפושים, נדמה לי שמצאנו. הנה! אמרתי לך כבר צדוק הרבה פעמים, אינני מעוניין. אבל כבוד הרב, באמת לא... אין מקום פה לביטוקים. מדובר בילד עדין, ירא שמיים, צדיק כתמה. ככה גם אמרת צדוק על התימני הקטן. אין באמת, כבוד הרב, אני יכולתי לדעת שהוא ירצח את ראש הממשלה. אם מדובר בעשב שוטה, יבליד, עספסת, זה צריך גנן, לא שדחן. שבת שלום, כבוד הרב. שבת שלום. השם ישמור אותך ממחלה, מאבטלה, מכל פגע ועסון, או מעיילה חסון. אמן. כל מילה, סוכרזית, צפיחית בדבש. נו, מה אתה אומר כבודו? מה אני אומר? תביא אותו לארוחת ערב, את החתן ונראה. תודה רבה, כבוד הרב. כבודו לא יצטער. טוב, די צדוק, חלס. בסדר, מתראות. מתראות, כבוד הרב. בנתי, ככה זה, חתונה זה החלטה חשובה. כמו שסבתא הייתה אומרת, אין החלטות קלות, יש ביצים קשות. אני לא יודעת. אולי אני ממהרת? אולי זה עוד מוקדם? ממהרת? איבקי לי בקד בת 40, יא בטטה. תאריך התפוגה שלך כבר עברת כמו עגבניות לבישול. תגידי תודה שמישהו רוצה אותך, יא כונפה. אבל אמא... אני מרגישה שאני עוד לא מוכנה. חמודה, יותר בשלה מזה כבר לא תהי. את בשלה כמו בננה. הפומלו שלך, אם לא יקטפו אותם עכשיו, יסתמקו על האס. אפילו קומפוטי אפשר יהיה לעשות מהרה. עזוב, מה בת, מה אתה רוצים? באתי לקחת שואב אבק לשיער, מה קוראים אותו פיין? אני עושה הר סטיילינג. בחורות מתקשרות אליי כל היום, גילינג גילינג, גילינג גילינג. לא כמו אבא שלך, הגויבה. אני רווק אקסקלוסיב. די, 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 חביבתי. יא קלבוני. יא זפתי. לא יכולת ללבוש מכנסיים פחות צמוד? אבל זה מכנסיים חדשים, דוד. הם כל כך צמודים שרואים לך את כל הבריטני ספירס? תוציא את החולצה בחוץ! או, טוב שבאת באמת. אפרים, מי זה המקרוב הזה? המקרוב הזה הוא הדוד שלו. באתי לדאוג שהעגל לא יעשה בושות. מה זה, אפרים? נהיית ביטניק? נער גבעות? תכניס את החולצה לתוך המכנסיים. בואו ניכנס, בבקשה. אפרבו, בבקשה. ניגלמן, אנחנו באחרים, בבקשה, בואו. מה שנאמר, שמש בגבעון דום וירח ועמק איילון. אבי, שם בא השמש, יפה. הנה בא רעייתי שמחה עם מטעמים, מעשה ידיה, בורקס להתפער, תתכבדו. תודה רבה. רק חיממתי, היום זה הכול בקפוא. במו אוזניי שמעתי אותך אומרת שאת אחד, אז מה קרה? שיקרתי, אבל בקטנה. מה זה? איפה הקלה? תשתוק, את עולעת. בתיאבון לכולם. תיאבון. אדון חחמון, זה אפרים פליגלמן, הבחור שסיפרתי לך עליו. הוא גאון הדור, זה מלך הארץ, עובד מדינה. תגיד שלום חמור. שלום חמור. יא ורדי, זה מעבול. כבוד הרב יצטרך לסלוח לבחור, הוא עבד כל הלילה מול המחשב. מחשב זה טוב. אתה עובד בהייטק? לא, מוריד תמונות של ערומות מהאינטרנט. כך, כך יעשה לך טוב. תודה רבה.
מה נתת לו? ערק זחלאוי, השתבע שמו. חביב. שלום. הנה באה הקלה, החסודה, המתוקה, ביתנו הנהדרת, לינון. לינון? מה זה הפלטה הזאת? בטח אם תהיה לאחות, תקראו לה פוקית. למה פליגלמן זה יותר טוב? זה שם של פליט נגד ג'וקים. לינות, זה השם היפה ביותר ששמעתי בחיי. כל כך אוורירי. כמו משב רוח רענן ביום חמסין. יורדי, זה פול. לינון, ארץ זבת חלב. עוד דבש. אולי אני שם ראש שלי בתוך השקוליות שלך עושים... ארץ חיטה ושעורה. להפסקונת קטנטונת של בקושי דקה במקרה הרע. כשנחזור נעשה לעובדים הזרים מבחן מסכם על כל מה שהם למדו השנה, וגם כוכבי ערוץ 2 וכוכבים אחרים משתפים איתנו פעולה ונענשים על כך באכזריות. אני אומר לכם, יעופו שם ראשים, אסור להחמיץ, שובו אלינו.